רואים לנו איזושהי בחינה סטטיסטית, שזה בעיקר נשים שהן מאוד פעילות, כמו עובדות הרבה, במשפחה, בבית, פעילות מאוד. יש איזשהו קו אופייני לכל חולי פיברומיאלגיה. זה אנשים מאוד מאוד רגישים. זה אנשים שהרגישות שלהם לסביבה היא מאוד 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 גבוהה, והנתינה שלהם היא ברמות של לפעמים הם שוכחים את עצמם. וזה על הכל, זה בבית, זה לשכנים, זה לחברים, זה משהו שהוא מאוד מאוד אופייני לחולי פיברומיאלגיה. אוקיי, הטיפול הקוגניטיבי, מה שאנחנו עושים בטיפול הקוגניטיבי, אנחנו מלמדים את האנשים לחשוב אחרת, לחיות נכון, לראות את הדברים מזווית הרבה יותר ורודה, הרבה יותר אופטימית. זה קשה, כי חלק מהתכונות אופי שלנו, אנחנו נולדים איתם, וחלק מתכונות האופי הם אלה שגורמות לנו לחשוב כך או אחרת. ויש תכונות אופי שלא ניתן לשנות אותן, אבל יש תכונות אופי שבהחלט ניתן לשנות אותן, וזה מה שאנחנו מנסים, את אותן תכונות אופי, לשנות את זה כל אחד. כן. שאלה, אני כן. זה קורה בעיקר, אפילו מאגה בגלל, לא בעיקר, כל אחד משהו אחר, אבל לי יש ניסיון מתכונת דרכים. מתכונת דרכים, את עובדת את הביטוח, הביטוח לא מכיר בפיברומיאלגיה בכלום, אין שום אחוזי נכות, שום דבר, ותיאת שוב, זה עניין של אובדן מקום עבודה, או החודשים שלא הולכת למקום עבודה. פלוס, המון המון טיפולים שבשלה בהתחלה זה היה מאומן, אחר כך זה לא מאומן. השאלה היא באמת, אם יש איזה משהו לעשות, או להכניס את העמותה לזה, או משהו בעניין אנחנו הזה. אנחנו עושים, אנחנו עובדים היום, אנחנו עושים לובי בכנסת היום בנושא הזה, גם מול קופות החולים, גם מול הביטוחים המשלימים, גם מול כל חברות הביטוח למיניהן. זו עבודה מאוד קשה, כי בסל התרופות, ברגע שיש מציל חיים, ופה זה לא מתים מפיברומיאלגיה, אחד הדברים שכל הזמן הרופאים אומרים, לא מתים מהמחלה הזאת, אפשר לחיות איתה עד 120, אבל אי אפשר בצורה הזאת לחיות, כי זה לא חיים בכלל. שאלתי פעם רופא מה מרגישים, אמרתי לו, לא חיה, לא מתה. וזה ממש ככה, חבר'ה, תבינו, זו הרגשה פשוט פשוט נוראית. מילה אחרונה, אולי עוד שאלה אחרונה, אתה רצית לשאול? כן. רציתי להגיד, אני עובד בשפה רופא. מקימים שם מרכז לטיפול יחד עם העמותה, שיתכלול גם טיפול קוגניטיבי, גם יש שם מרכז להכשרה למטפלים, גם יש שם טיפולים וגם מרכז מחקר. מסתכלים קדימה, אז יש... אם מישהו רוצה טלפונים של העמותה... אם את יכולה עכשיו, תראו את האתר. האתר, אסף, www. אני חושבת שזה, אני לא יכולת לתת, אבל אם תרשמו אסף בגוגל, אתם תקבלו את זה של העמותה, ותודה.